אני אבי ארוש, אבא של ריף ארוש, שנהרג בקרב דרום רצועת עזה בשישי לאפריל 24. ריף התגייס באוגוסט לעוצבת הקומנדו ליחידת אגוז. הספיק להיות בצבא 8 חודשים. הם יצאו לסיור, סיור אלים, מה שהם קוראים לזה. והוא נהרג יחד עם עוד 3 מהחברים שלו, אחד מהם זה המפקד צוות. הוא יפנה רק מכדור אחד שחדר ממש מתחת ללב. הסתובב לו בתוך הגוף ויצא החוצה ונתקע בקרמי מאחורה. מה שהיה הכי חשוב לי אז, אולי גם היום, אבל זה כבר לא כל כך משנה, שריף לא סבל. שמהירייה הזאת הוא לא מצא את עצמו מתחנן או קורא לאימא שלו. הסתמוטט במקום, לא הרגיש כלום. ניסו להציל אותו, אבל איפשהו מחוץ לעזה במסוק קבעו את המוות שלו. וזהו, ב7:45 ביום שבת דפקו לנו על הדלת. אז פה נגמר הסיפור עם ריף. התחיל סיפור אחר. השבת האחרונה שראינו אותו, היה ממש שבוע לפני שהם נכנסו לעזה, זה מכתב A4 מקופל, והוא כתב בכל חלק של A4 משהו, קיפל, כתב עוד משהו, קיפל וקיפל. אני הוצאתי את זה לפני הכביסה, ראיתי רק את השורה הראשונה, אמרתי, זה מכתב שצריך להיות אצלי. ומיד אחרי שהוא נהרג, הלכתי, פתחתי את זה, ואפשר להגיד שחשכו עיניי, לא ידעתי ש... את העומק של הדברים שהוא כתב שם. בין היתר הוא כתב למה הוא מסכן את החיים שלו. אז הוא רשם, עשו את זה לפניי, יעשו את זה אחריי, בשביל אותה מבוגרת שאומרת לי תודה ובוכה. אני מוכן לסכן את החיים שלי. לא ברור לי. עד היום לא ברור לי למה הוא רשם דברים כאלה. ריף תמיד עשה, תמיד דאג לעשות ספורט, הוא אהב מאוד לרוץ. הוא התאמן בתנועת 5 אצבעות בעמק ישראל. התחלתי לרוץ ועשיתי מרתונים ואיש ברזל, ואיכשהו זה גם נדבק לריף. ושנה שעברה, איכשהו נבחרתי לרוץ עם שלווה במרתון ניו יורק. ריף ידע מזה. ואחרי שהוא נהרג, החלטתי שאני לא... החלטתי לוותר על זה. אבל אז, ביום השלישי או הרביעי של השבעה, אחד מהחברים שלו לצוות שאל אותי, מה עם ניו יורק? לא כך הבנתי למה הוא שואל אותי, ואמרתי לו, כאילו, מה הקטע? אז התברר שיומיים לפני שריף נהרג, הם שמרו ביחד בעזה. ודיברו כמה אוהבים לרוץ, וכמה הספורט עושה להם טוב, וריף, על החצי מהשמירה, דיבר על... דיבר עליי ועל המרתון וכמה הוא מבסוט וגאה. הבנתי שאני לא יכול לוותר על זה.
אבל חזרתי לרוץ, ו... מן הסתם, במרתון הזה יוקדש לריף ולשלווה. השלב הזה, לדעתי זה השלב הכי גרוע, הכי קשה, זה שלב הגעגוע, הוא כאילו... לא נתפס. והחוסר של ריף. זה לא משהו שאני חושב שאי פעם משתנה או ישתפר. אבל עם כל הדבר הזוי הזה, אנחנו כמשפחה ממש ממש בחרנו להמשיך לחיות. על כל מה שזה אומר, אני חושב שזה הדבר הכי נכון. חבל שזה קרה, פספוס. פספוס.